אני באמת לא מאמינה. וואו. אמא! טוב, הגיע הזמן שאני אספר לכם כבר, כי אני שומרת את זה יותר מדי זמן בבטן. האמת שמי שעוקב אחריי באינסטגרם בסטורי כבר יודע. בוא נתחיל פשוט מההתחלה. היי אנשים, שמי מיכל, אני בת 18, והחלום שלי זה להיות שחקנית. המטרה הבאה שלי, לשחק או להופיע באיזושהי הצגה או בסדרה. כמו שאתם יודעים, אני ממש אוהבת משחק, אני נושמת במה, ותמיד החלום שלי היה לשחק בטלוויזיה. אני רוצה לקבל איזה תפקיד, גם לא חייב עכשיו משהו גדול, זה יכול להיות גם תפקיד הכי קטן בעולם. אני מאמינה שאם אני ארשום את זה על הדף, כזה מניפיסטיישן, אז זה יקרה. אתם מכירים את זה ששואלים אתכם משהו ואתם מתחילים את המשפט ב... מאז שאני זוכר את עצמי, זה מה שתמיד רציתי. אז זה מה שאני יכולה להגיד על משחק. מאז שהייתי ילדה קטנה, תמיד רציתי להיות שחקנית. אני זוכרת שניסיתי להתקבל לכל מיני הצגות ביישוב שלי, ולפעמים גם קיבלתי תפקידים ראשיים. לא היה לי מושג שיום אחד אני אהיה יוטיוברית, ושהמסלול שלי טיפה ישתנה ממה שחשבתי. אני זוכרת גם כשהמורה שאלה אותנו בכיתה מה החלום של כל אחד, אז אפילו שמבחינה חברתית הייתי מאוד מנודה, עדיין אמרתי את זה בביטחון. אני רוצה להיות שחקנית, אני רוצה לשחק על הבמות, לשחק בטלוויזיה. הרבה פעמים זלזלו בי ואמרו לי שאני בחיים לא אצליח, שאני לא נראית מספיק טוב, שאני לא מוכשרת מספיק, שאין לי את הקשרים הנכונים, שאני לא מתאימה לזה. באמת, הרבה פעמים צחקו עליי שאני בכלל חיה בסרט שזה יקרה, אבל אני לא ויתרתי, וכבר כי ילדה הלכתי ללמוד משחק. רציתי להשתפר, רציתי יותר להתמקצע במקצוע, והאמנתי בלב שלם שיום אחד זה יקרה. ב-28 ביוני 2022 כמובן, אז הסוכנת שלי שלחה לי הודעה שפשוט הוציאה לי את הלב מהמקום. זאת הייתה תקופה לא טובה בכלל. כמו שסיפרתי לכם, סבא שלי נפטר ב-26 ביוני, שזה ממש יומיים אחרי קיבלתי את ההודעה המשמחת, כשעדיין הייתי מאוד עצובה, ואני עדיין עצובה, אין מה לומר, אבל לאז היה נורא טרי, אז היא רשמה לי שהתקבלתי לתפקיד בסדרה. כן, אני יודעת. באותו רגע, כל כך שמחתי, צרחתי בלב, רעדתי, הלב שלי דפק. אומייגאד, זה עכשיו קורה. אולי חלק מכם תחשבו שאני עושה ביג דיל, אבל בשבילי זה כל כך ביג דיל. זה מטורף מבחינתי. זה כמו שאתם תגשימו עכשיו חלום ענק שלכם. אשכרה הגשמתי את החלום הכי גדול שלי. גם חלום ילדות וגם חלום של מיכל של היום. תמיד זה בער בי, תמיד רציתי את זה. זה התפקיד משחק הראשון שלי בטלוויזיה. בגלל שסיפרו לי את זה ממש יומיים אחרי שהוא נפטר, אז הרגשתי שאני עוד לא מוכנה לרוץ לספר לכולם ולשמוח, בטח למשפחה שלי. הרגשתי שאני צריכה לחכות עם זה לפחות איזה שבוע, שבועיים, וגם נורא התבאסתי שלא יכולתי לספר את זה לסבא שלי, זיכרונו לברכה. איך שהכל קורה מוזר, רגע אחד עצוב, רגע אחד שמח, זה נורא בלבל אותי כזה. אני יודעת שאם הייתי מספרת את זה סבים וסבתות שלי, הם היו כל כך מאושרים. ואני באיזשהו שלב כבר לא הייתה לי אמונה. כאילו, אני תמיד אומרת לאנשים, תאמינו בעצמכם, אתם יכולים, וזה. אבל גם לי יש את הרגעים האלה שאני לא מאמינה בעצמי. ובסוף זה קרה. למרות הכל. הדרך להגשמת החלום אף פעם לא קלה. אם אתם רוצים להגשים משהו, תהיו בטוחים שזה ייקח מכם המון אנרגיות ויהיו המון מכשולים בדרך, אבל אני באמת מאמינה שעבודה קשה משתלמת. שתדע, כדאי מאוד שתדע. וואי, אני כאילו לומדת מלא את הטקסט ואז יש לי נתקים ברגע שאני מגיעה למצלמה. לכולם, באמת. זה מעצבן. נעשה עכשיו חזרות אולי? כן, חברות. סבבה. יום חמישי הקרוב אתם מגישים את ה... אוקיי. יום חמישי הקרוב אתם מגישים את היומן קריאה. אני מזכירה לכם שעוד 3 ימים המבחן ספר נעמה סיפרה לי שעשית רוני, אני שמחה זה הספר בתנך שאני... סליחה, רגע.
זה הספר בתנך שאני אישית הכי אוהב. נראה לי, אני צריכה לחזור לריטלין. שירכז אותי. למה? מתי לקחת? לפני המון שנים. נכון, זוכרת. כן. אז אתה מאז לא לקחת? לא. אחרי כל כך הרבה שנים שאני מנסה ועושה מלא אודישנים ואני מקבלת מלא לא, כל כך מתסכל, אבל אי אפשר לוותר, חייב להמשיך עד שמצליחים. אני לא יודעת מה עוד אני יכולה לעשות. את לא חומר שמתאים למקלה שלנו. אני לא יודעת למה אני מצפה בכלל. אתה נראה חיוור. ברשותך אני אדבר בקודים, האויב מאזין. משהו לא טוב קרה. אני אשברה לך שם. היי, אתה משוגע. למה אני צריכה להשקיע? את בטלפון? אז אם נראה לך שתמשיך לדבר אליי ככה, האמת שלא שמעתי כלום. את נראית כמו זבוב. ואז מצאתי את היוטיוב והחלטתי שנמאס לי שאומרים לי לא, ושמעכשיו אני אגיד לעצמי כן, וניסיתי להגשים את החלום שלי שם ובעצם לשחק ביוטיוב. אפילו בניתי סדרה שלמה בערוץ הראשי שלי כשרק פתחתי אותו, שקוראים לה איך להיות שחקן, ונתתי שם טיפים משל עצמי, וסוף סוף קיבלתי את הכן הראשון שלי. אבל חברים, זאת רק ההתחלה. חייבת למצוא איזה. אופה, מצאתי. אפרופו מניפיסטיישן, רשמתי על פתק ושמתי אותו כאן במגירה. האמנתי שאם אני אעשה את זה אז אולי זה יצליח. רשום כאן עם הכתב המכוער שלי, עד ה-22/6/2022 אני אקבל תפקיד בסדרת טלוויזיה. מעכשיו אני עושה כל הזמן מניפסט. אני בטוחה שכולכם יודעים מי זה גיורא חמיצר. הוא אשכרה בין התסריטאים הכי גדולים במדינת ישראל. הוא, וואו, עשה מלא סדרות נוער שאני בטוחה שהרבה מכם מכירים, שזה השמינייה, האי, שכונה, החממה, סקאי. והוא גם כתב את סדרת הספרים רוני ותום, ועכשיו זה יוצא כסדרת טלוויזיה, שזה בעצם מבוסס על הספרים. מה שאני כן יכולה להגיד זה שהתקבלתי לתפקיד אורח, ואני ממש מחכה לשחק את זה כבר. הסדרה ממש בימים אלו מצטלמת, נראה לי הם מסיימים את זה בסוף אוגוסט, וזה הולך להיות משודר בערוץ טיניק ללקוחות יס. קיבלתי מגיורא חמיצר בכבודו ובעצמו משלוח. בשנייה ששמעתי שהוא רוצה לשלוח לי משלוח, אמרתי אין, בדוק, הוא רוצה לשלוח לי את הספרים כדי שאני אקרא אותם לפני שמתחילים את הצילומים לסדרה. צדקתי. אתם לא מבינים איזה כבוד גדול זה בשבילי. אז יש כאן שני ספרים, וממה שאני יודעת הולכת להיות לסדרה שתי עונות. אני לא יודעת אם אני אשחק בשתי העונות, אבל אני כן יודעת שאני אשחק באחת מהן. אז יש כאן את שני הספרים של רוני ותום. בתכלס יש שלושה ספרים. יש כאן את החקירה הראשונה, החקירה השנייה. אני ממש מחכה לקרוא. מה? אומייגאד? לא ראיתי את זה. וואי, הוא אשכרה רשם לי הקדשה, אני בהלם. מיכל יקרה, איזה אדיר שיסתדר לנו לעבוד יחד. יהיה כיף ברוני ותום, שלך באהבה גיורא חמיצר. ועכשיו אני רוצה להראות לכם משהו שצילמתי לא מזמן, אז בוא נלך קצת לאחור. אם אני אספר לך משהו, אתה מבטיח שלא תספר לאף אחד, ותצטרך לשמור את הסוד הזה עד שאני אפגוש את המשפחה. אוקיי. תנחש מה. או שהחלטתם להתחתן, או שאת בהיריון. לא זה ולא זה. למה אני לא יכולה לטוס איתכם? יש איזה משהו ספציפי שהוא אין מצב שאני אפסיד אותו בכלל. קיבלו אותך לאיזה סדרה, עודי של משהו? כן. בסינות? התקבלתי לסדרה. וואו. כן. עכשיו אי אפשר לראות את התגובה של אבא שלי, אבל הוא מבסוט ואוכל גלידה. אני הולכת עכשיו להתקשר בשיחות וידאו למשפחה שלי ולספר להם על זה. האמת, רציתי לספר להם את זה פנים מול פנים, לפגוש אותם השבוע, כי כשפוגשים פנים מול פנים אפשר להרגיש את התגובה הרבה יותר טוב. אבל אני רואה שכבר, אומייגאד, פרוגי פרסמו את זה אצלהם באינסטגרם עוד לפני שאני פרסמתי את זה אצלי, ומשה אבוטבול גם פרסם אצלו, ואני לא יודעת אם עוד מישהו יפרסם, אבל אני רוצה להיות הראשונה שאומרת למשפחה שלי, זה בטוח. יאללה, קדימה, אף אחד לא עונה לי, דווקא עכשיו. אחותי ענבל. מה קורה? תנחשי מה? נקידה את שלך? לא. קיבלת תפקיד במשחק? כן! באמת? איזה? לתפקיד בסדרה רוני ותום. תנחשי של מי? של איזה תסריטאי? של גיורא? כן, גיורא חמיצר. אומייגאד. כן. זה אחרי הגדול שלנו, אומייגאד. אני יודעת. אני עדיין בהלם. בוא נתקשר לאימא שלי. מה החלום הכי גדול שלי? להיות
בן אדם טוב שמעניק, נותן לסביבה, את צריכה להיות ראש הממשלה, אין מה. אבל מה החלום שלי מילדות, מגיל אפס? מה החלום שלך מילדות? לשחק בתיאטרון, כי את שחקנית תיאטרון, אנשים לא מכירים את הכישרון שלך, חוץ מההורים שראו אותך בהצגה כאן ביישוב. ואיפה עוד לשחק? ערוץ הילדים, סדרה דרמטית. נכון, מה קיבלתי? מה קיבלת? תפקיד? כן, לתפקיד בסדרה של גיורא חמיצר. וואי, איזה יופי, איך אני מעריכה אותו. אמא, זה מרגש אותך? לא, אני יודעת שסבא וסבתא שמחים עכשיו. אמרתי לסבא שעשיתי לזה אודישן. כן, אני יודעת, כל דבר הם היו מאושרים, אהבו אותך כל כך, הם קשורים אלייך מאוד, סמכו אלייך, הם ראו בך בן אדם. סבא, אבל ידע שאני אקבל תפקיד, הוא אמר לי. אין הברכה שרויה, אלא במה שסמוי מן העין. יופי, אני שמחה. לספר רק אחרי שדברים קורים. טוב, יעל לא נוהגת, אל תדאגו. היא עכשיו בחנייה. תנחשי למה אני לא יכולה לבוא איתך ועם אבא לחול. קיבל תפקיד בסדרה? כן! כן! איזה תפקיד, איזה תפקיד? יואו, די! מתי הצילומים? הצילומים ממש בקרוב. וואי, איזה שווה! אין, זה, תקשיבי, זה... כל הזמן הזה שחיכית למשהו טוב, וואי, זה... מגיע לך ברמות, באמת, כאילו, וואי, אני באמת כל כך שמחה. אני חשבתי שהתקשרת שזהו, זהו שאת מנסה לעבוד עליי, שקיבלת הצעת נישואים, כי לא בא לך, אז כזה, אני כזה... וואי, את קולטת כאילו שזה מגיל 0, 27 שנים אני מנסה? בסדר, לכל אחד יש את הזמן שלו. לא, ברור, אבל את קולטת שהצלחתי בסוף? כן, ברור, הייתי מאמינה, תמיד אמרתי שתצליחי, בואי, זה לא כזה, גם כל פעם שאת מנסה את גם משתפרת, ואז את מגיעה הרבה יותר טובה. האמת שאני באיזשהו שלב לא האמנתי שאני אצליח. אני האמנתי. טוב, את מאמינה תמיד. זה מין תחושת בטן כזאת פשוט, שכאילו, אם את עוברת כל כך קשה ואם את מנסה כל... אני יודעת שחופרת לך, פשוט זה כאילו... לא, את לא חופרת. כאילו בואי, גם לי אומר הרבה פעמים ואני אומרת, אבל אז יש משהו בבטן שלי מבפנים, שכאילו תחושה כזאת שאני יודעת שאני, כאילו, מתי שהוא. כן, מבינה, אז נכון. וואי, אני ממש שמחה, אוף, אני מחכה לראות את זה, וואי, זה כזה מגניב. יש לי חדשות רעות. אני לא טסה איתך לחול. מה זה יכול להיות? טוב, לא יגעת, תגידי. אז שמעת את השיחה עם ענבל? שמעתי עוד הרבה אומרת את זה כי באתי אליה להגיד לה שקט כי היא מתחילה מפעל. כל הכבוד, מותק. ניקיטה הגיעה הביתה. היי, שלום. ואני רוצה לספר לך משהו. אוקיי, תספרי. אני צריך לפוצץ בלון עם... לא, לא, לא. או משהו כזה. אני אתן לך לנחש. לא יודע, אנחנו טסים למשהו? לא. ניקיטה? מציעה לי. לא, סתם. מה החלום הכי גדול שלי? להיות בקוריאה. גם. משהו שאני הרבה שנים עובדת בשבילו. יוטיוב. קיבלת כפתור זהב. לא, זה לא הגעתי למיליון. מנסה להגשים אותו המון שנים ולא מצליחה. סוף סוף קיבלת את התור? קיבלתי אותו מזמן. חשבתי שעדיין לא. נו מה, נו, תגלי כבר, מה את מעצבנת? אתה זוכר שפעם כשפתחתי את הערוץ הראשי שלי, הייתה לי סדרה שקשורה ל... מיכל הקטנה? לא, לימדתי אנשים איך להיות... שחקנים? נכון. קיבלת בזה, משחק? כן! יפה! כן! מזל טוב, איפה? תודה. אסור לגלות בטח, נכון? לא, אפשר. מגיע לך, באמת. תודה. אני לא חושבת שהם רואים את זה, אבל בכל מקרה, אני רוצה להודות לאמירה בוזגלו המלהקת, ולגיורא חמיצר, ולסוכנות המהממות שלי, עירית ואפרת, ולאימא ואבא שהביאו לי עד הלום, סתם. לכם, תודה שאתם עברתם איתי את המסע הענק הזה כל העשר שנים האלה, שאתם יודעים כמה רציתי את זה וכמה ניסיתי, שאתם מאמינים בי ושאתם איתי, ותאמינו בעצמכם, תאמינו שהחלום שלכם יתגשם, והוא יתגשם. אל תבוא ותרו. לא משנה מה אנשים אחרים אומרים לכם, מנסים להוריד אתכם למטה, אל תקשיבו לרעשי רקע האלה, תקשיבו נטו לעצמכם, ואם אתם רוצים משהו, אז תרדפו אחריו. זה לא הסוף, חברים, אני עדיין רוצה להגשים עוד מלא חלומות, אני עדיין ממשיכה לעשות עוד אודישנים, כי אני רוצה לשחק עוד, ואולי יום אחד אני אהיה שחקנית, אני עדיין מאמינה בזה. האמת מעניין אותי לשמוע, מה החלום שלכם? מה הייתם רוצים להגשים בעתיד, או אפילו עכשיו? אז אני מקווה שאתם נהנים איתי בדרך. ואם כן, אז
אתם מוזמנים להצטרף אלינו למשפחה, לרשם לערוץ, להפעיל פעמון, לפרגן בלייק. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו, הכל אפשרי. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך, שמעתם אותי? יופי. טוב, אוהבת מלא מלא. ביי.